אדוני אלינו מלך העולם, שנהיה ערות שלא נזנה. אמן! מה? תאכל חתיכה? לא, אני לא יודע. לא, היא רוצה לטעום חתיכה. מי? בבקשה. אני אתן לך משהו. גם אני אוהבת. חכי. מה? אבל אני אתן לך, בלי הסומות. מה נראה לך שאתה תצא לך גם במוצא? מלא הקמות. טעים? וזה גם. אני... בטח! מלא הקמות. בטח! נכון! בואי, נראה חתיכה. רק רגע שנייה. רגע, נענה, חכי. זה לא עושים לבד, רגע. מה יוצ'קה? מה בירכת? חכי. מה יוצ'קה? לא שמעתי. מה בירכת? שנהיה אני מה? אתן לך, לא לנגוע. שנהיה ערות שלא נזנה. לא, אני רוצה לשמוע את מה היא אומרת. טעים רותם. 3, 4. שנהיה לראות. נו, ולא, אז אני לא אתן לך. ולא, ולא, שנהיה לראות ולא. לעזה, למה? לעזה, לארנב? לארנב. לארנב? איך? אומרים כן? לארנב? ככה למדתם בגן, לארנב? לא, ולא. זברה. טעים לה הדג? זה באוכל ברק. באמת, טעים לה הדג? יאללה, מצווה. יאללה. איפה רותם? ראיתם את רותם? הכל בשבילך. רותם, תודה רבה סבתא. יאללה, זה בשבילך. יאללה. אני אתן אמא, איפה הידיים? בואי. תעשי מה? לא ראיתי. את עושה יותר הרבה? יאללה, בואו. מה יוצא? תעשי נשיקות? בואו, שנייה. זה גם את היין. מצוין, אתה מתעלבים. יאללה.